אבל קודם כל נפתח בכבוד משפחת אכסניה, ו... תודה רבה להזמנה, לדעתי, אנחנו עובדים איציק נטוביץ', מנוח כמו שהוגדר אחרי אותו הדבר הזה, ועובדים אסי ויצמן, שעוד השקעה, וכמובן, עובדים בחברת רוזנבלט, שבגלל את הסוד, אנחנו עובדים אותו מחזור ב... אני עובד יותר מבוגר מנה, עובדים אותו מחזור בעשרה ידעות. אבל היא 31-2. אבל... אבל אני לא יודע לחזור בלימודים, באוניברסיטה. אז באמת, תודה לכם, יישר כוח על הפעילות היפה הזאת. ותהי שוב, כשטח של שוב ועוד. נכון, נכון, ששטח, נכון, שככה, אני זוכר שמדי פעם הוא פונה אליי לכתוב דברים לאלון הזה, אבל הזמן הוא מצרך יקר, ולכן יותר קל לדבר מאשר לכתוב, ולכן להרצות ולדבר אני יותר זמין מאשר להתחיל לכתוב מאמרים. ופה שבח אכסניה, זאת אומרת, הסכמתי למרות כל העומס והכל, כי אני רואה בזה בהחלט אורך חשוב יותר, כי אני רואה את זה בסביבה שלה, ואני תמיד אומר, הכיפה של הראש שלי לא קשורה. כן קשורה להוויה שלי, חלק מהזהות שלי, וההקשר הזה של שילוב, של משפט עברי, ויש גם יחידה למשפט עברי במשרד המשפטים שאני מכיר, שהיא נמצאת תחתיי באחת המחלקות שאני מנהל, ואנחנו עושים לקדם בכל מיני דברים. אני אזכיר, ולכן השילוב הזה בעיניי הוא חיוני וחשוב ביותר, שתשקעת עורכי דין מגויס לכך שמערכת משפטית במדינה יהודית ודמוקרטית, מדינת ישראל, היא בהחלט בתוך הדבר הזה, זה שילוב של כולכם, אני לא מכיר, אבל כולכם, אבל אנשי עשייה שנמצאים בתוך חוויה הישראלית, וגם שותפים ולומדים את המקורות כמשפט העברי. בהקשר הזה, פה מדינה יהודית דמוקרטית, אני נהנה תמיד לומר שבעיניי זה המפתח לקיומנו כחברה, וכעם יש הרבה כיתובים כל הזמן, בטח בתקופה האחרונה, לא ייכנס לזה כרגע, זה לא במסגרת הזה, אבל כיתוב מרכזי זה סביב הנושא הזה. התחושה הזאת שלפעמים יש פה כאילו שני עמים. שני עמים במובן הזה של ערכים של יהדות שייכים רק לימין או לדתיים. ערכים של יהדות כמו שבת, לאומיות, ציונות, זה כאילו יהדות שייך לדתיים בכלל, או רק לימין. מצד אחד, וערכים של דמוקרטיה, ערכים דמוקרטיים, זה שייך כאילו לשמאל, לחילונים. זה לפעמים תחושה שיש בציבור בגלל שיח מוקצן שיש מעת לעת, וזה בעיניי דבר מעוות ולא נכון, אין שום סתירה, כמו אדם יכול להיות חילוני או שמאלני, ועדיין שבת, לאומיות, משפט עברי, זה חלק מההיסטוריה היהודית, זה ערכים שצריך, אפשר להבין על בי קשר לזה, וגם להפך, כלומר אדם יכול להיות ימני או דתי, ועדיין אין שום סתירה בין זה לבין ערכים שנתפסים תחת הכותרת הדמוקרטית. שזה לא שייך רק לזה, זכויות אדם ונגד גזענות ומנהל תקין ושלטון חוק, זה לא שייכים רק לצד הזה. ולכן השילוב הזה חייב להיות, ואני אומר שאם זה יאמר כולה שלי יהודית, כלומר אם אנחנו בסוף יהיה פה זה שזה אומר כולה שלי יהודית וזה אומר כולה שלי דמוקרטית, מה אומר כשזה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, אתם יודעים מה המשנה והמציאה אומר, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, יחלוקו. אז אם הקבוצות שיש לנו פה באוכלוסייה, אלו יאמרו כולה שלי מדינה רק יהודית, ואלו יאמרו כולה שלי מדינה רק דמוקרטית, בסוף יחלוקו, והוויכוח של שתי מדינות לשני עמים יהיה כבר תוצאה של שני עמים במדינה אחת. באותה מדינה יהיה פה עם יהודי ועם דמוקרטי. וזה מתכון לאסון, ובמקום זה, כמו שקראנו בקהלת, טוב אשר תאחז מזה, וגם מזה, אל תנח את ידיך, זאת אומרת, הדברים האלה הם בקשה אחת, בסתירה אחת, ולכן בהקשר הזה, השילוב הזה, זה עוד אחד הסמלים של פורום של משפט עברי בתוך לשכת עורכי הדין, ואנשים שלומדים בתוך הדבר הזה, זה בהחלט דבר שהוא מבטא עוד פעם את החיבור שהוא לא רק אפשרי בעיניי, הוא בלעדיו עין, או בלי החיבור הזה, בין יהודי דמוקרטית, בלי החיבור הזה, זה אנחנו לא נשרוד פה, ולכן אני נעניתי להזמנה והגעתי לדבר הזה. לפני שנתחיל עוד אתגר אחד, אני באמת אמרת את זה, זה לא אקטואלי, זה באמת, תכנתי כן להגיע דווקא לפתיחה ולשמוע את השיעור של הרב ארנון, אבל נמצא פה אומנם לא רחוק, חושבים בתל אביב במשרדי הממשלה שם, קראת הממשלה בדיונים שעוסקים בנושאים קשורים לכך,
ואפילו הייתה, שמעתי עם איציק, הייתה לי איזו התלבטות בגלל שהיום עכשיו נדחק הרבה פעמים, הגענו פונקט שהרצה עכשיו בשבוע הזה שאנחנו יושבים כאן בדיונים על ה... בעקבות השימוע התיקים, והייתה התלבטות אם לדחות את זה, או התייעצתי עם היועץ, כלומר לדחות, לשנות נושא, או לזה, בסופו של דבר, מאחר שאני כמובן לא הולך לדבר על התיקים, אני לא הולך לדבר על זה, אז... תיק 10,000, זה תיק משפט עברי בלשכה. אז אפרופו אתגרים, זה האתגר השני שלי, שמה שתקרא, שאנחנו... לא יהיה לי פה שום דבר שהוא שווה, עם כל הכבוד למצלמה, ששווה משהו שבאקטואליה חמה בהקשר הזה, זה האתגר השני שלי, אולי זה מבחינתכם זה ישנה, אבל מבחינתי זה האתגר. וזה מזכיר לי שבכנס לשכת עורכי הדין של פתיחת הקיץ הזאת, כמו תזה, לפני איזה חודשיים, אמר לי, בא אליי מישהו שלא הצגת בו הקיץ אותו, כי הציג את עצמו כעיתונאי בערוץ אחד, ואמר לי שהוא, עברתי את ההרצאה הזאת של המדינה בפורום שניסדתי במשרד המשפטים, ביחד עם דוקטור ויגודה, אז ניסדתי לפני מספר חודשים, שאחת לשבועיים אנחנו יושבים במשרד המשפטים, שיעור במשפט עברי. זאת אומרת, כל פעם מישהו אחר, פרקליט, זה, וכל המוזמנים, כמובן, כל מישהו במטה הראשי. ניסיתי את זה כשנהייתי גם אחרי ההחלקה הזאת, כי רציתי משפט לחבר את זה לעשייה. ואז, בגלל זה השיעור הראשון, אני אחרי זה עברתי את השיעור הזה. אני מסתבר שגם שם הייתה מצלמה, ולא ידעתי, העלו את זה ליוטיוב ולגוגל. אז ניגש אליי, והתכנס לפני חודשיים, עיתונאי, שאמר שהוא הגיע ככה במקרה השרת מזרי וגוגל, עד מדינה וזה, והוא ראה שהרצאה שלי במשרד המשפטים, בפורום פנימי, עד מדינה, על ידי מדינה. והוא היה בטוח שהוא הולך עכשיו להוציא איזה ישב, אמר הוא ישב 45 דקות, ושמע את ההרצאה הזאת מול הזה, והוא לא הצליח להוציא משם שום דבר. אמרתי לו, הצלחתי במשימה. הצלחתי במשימה, והצלחת לפחות למדת תורה 45 דקות. תקבל 5 דקות המצלבה, בוא. לפחות למדת תורה זה גם יתרון 45 דקות האלה, זה בהחלט חשוב. אז זה האתגר השני שלי, שכן נעסוק בדברים הללו שנבין מה זה עד מדינה, כמובן תוך התייחסות למשפט הישראלי, אבל נתמקד במשפט העברי. נראה, האם באמת הגישה של משפט עברי, כמו שבכלל בצורה אוטומטית, תכף נראה שעד מדינה זה דבר שלא יכול להתקיים. להיות קביל במשפט העברי, ונראה אם בכל זאת יש מנגנונים שכן אפשר דרכם להתייחס למנגנונים הלכתיים, שאפשר דרכם כן לקבל את הנושא הזה של עדי מדינה. טוב, אז בואו נתחיל. קודם כל, לפני שככה ניגש למקורות עצמם, עד מדינה, יש פסק דין יפה שהבאתי מקור מספר אחד, שופט רובינשטיין אומר בפרשה די שגרתית של עדי מדינה וזה ארגון פשיעה, נדבר על איזה חייל, ביתר חייל במחאות, בהתארגנות שהפך לעד מדינה, אז אומר שופט רובינשטיין, אכן עד מדינה לעולם אינו צדיק בדורותיו, פרשת נוח, אינו צדיק בדורותיו, ואף התואר עד מדינה הנשמע מלכותי לאדם מן היישוב אינו משמיע כבוד של מזכיר מדינה. זאת אומרת שלא יודע, לפעמים הלך, אתה חושב שזה בקורות החיים, הוא כותב הייתי עד מדינה. זה לא טייטל להתגאות בו. תכף גם נראה למה. אז אומר שאתה אומרים שעד מדינה זה לא... למרות שהוא נשמע מלכותי, ובמקור זה גם, אנחנו משפט האנגלי, זה עד המלך, זאת אומרת, בהקשר הזה. עד מדינה זה לא פרצית מדינה, זה לא מזכיר מדינה, זה לא מבקר המדינה, שכולם תארים חשובים. עד מדינה, למרות השם מדינה, זה כמובן לא תואר להתגדר בו, להתעדר בו יותר מדי. ובאמת, עכשיו קצת נתייחס בהקשר הבסיסי, התייחסות של משפט עברי. במקור מספר 2 זה משפט שדירך את זה בהמשך בצורה חווה יותר מתחום מין כרך ג', אנחנו כבר לדעתי כבר הגיעו בתחום מין כרך מ' או משהו כזה. כרך ג' זה אומר תחילת שנות ה-80. תחילת שנות ה-80, אני הייתי ילד, לדעתי ילדי, אתם חלקכם היו יותר מבוגרים יותר, אני חושב שאתם זוכרים, היום בשנים האחרונות, לפחות ככה מסוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000. כבר יש כל יומיים תיק 1,000 כזה, או 2,000 כאלה, או השר הזה, והנשיא ההוא, והרב הראשי הזה, יש לא מעט תיקים של אישי ציבור חברי כנסת, אבל בתחילת שנות ה-80, זה היה, מה שנקרא, עדיין היה שומעת ידלין וזה, ואז היה פרשה מרכזית שהייתה בכותרות, זה השר אבוחצירא. אני זוכר, השר אהרון אבוחצירא, שהוא ככה די בהתחלה השר שעומד לדין, מפלגת תמי זה היה על בישתו, אהרון אבוחצירא. שהוא המפד"ל, כמו תמי, והוא עמד לדין, והיה שם הסיפור של עד מדינה. וזה, תחומים, בכרך ג' די בהתחלה, עסקו בשאלה הזאת, פתאום יש עד מדינה, מה קורה? משפט העברי, אפשר להכיר על מדינה? אי אפשר להכיר על מדינה?
וגם גם הרב אליהו, תכף נראה אחרי זה את הרב שפיר, הרב אליהו שהיה אז הרב ראשי ישראל, הרב אליהו זה צה"ל, בא ואומר, דיני תורה אם הוא עשה עבירה ויש הוכחות לכך, הוא פסול גם אם הוא נקרא עד מדינה. השם הזה אינו מכשירו. זאת אומרת, אומר, עד מדינה לפי המשפט העברי, בצורה פשוטה, אומר הרב אליהו, לכאורה פסול. אפילו שהוא נקרא עד מדינה. כלומר, כמו שרובישלי אמר, זה שם עד מדינה, זה כאילו משהו, חושבים לו, השם הזה לא מכשיר אותו להיות בדבר הזה. וזה כמו שאמרתי, זה היה בהתחלה ככה, באותם שנים זה רק התחיל, מה שצערנו בשנים האחרונות, שהרבה יותר פרשיות כאלה, אבל באותם שנים שנות ה-80, לא היה כל יומיים חקירות של שרים או חברי כנסת, או זה שאלה נפרדת, האם היה פחות שחיתות, או שהיה פחות תקשורת, או שהיה פחות חשיפה, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, אבל כעובדה, המסה היותר גדולה התחילה בסוף שנות ה-90, בתחילת שנות ה-2000, אגב, זה איכשהו מתלכד עם התאונה של היועץ המשפטי של רובינשטיין, כיועץ משפטי לממשלה, אני זכיתי להיות מתמחה שלו ב-2000, וככה גם כן היה אז תיקים של ראש ממשלה, שרון והנשיא ויצמן וכולי, ואני זוכר שתמיד שהיה מגיעה עוד פרשייה חדשה, דברים שאתה, משקת יועץ תמיד בכל רגע נתון יש דברים שעוד לא התפרסמו, או שלעולם לא התפרסמו, שהתפרסמו בעתיד. ותמיד היה מגיעים פה עוד פרשייה ועוד בלגן ועוד, ככה היה מסה שהתחילה ככה את רובינשטיין סוף שנות ה-90, תחילה שנות ה-2000, כמו שאמרתי, הנשיא ויצמן בראש הממשלה, ויווני, ושרים, וכולי, ואז אני זוכר כתמיד שהוא היה אומר, היה מגיע עוד איזה משהו, אז הוא היה אומר איזה מין, כמו מדינה קשה, מדינה קשה, קרה איזה דבר, למה זה נפל עליי? זאת אומרת, איך דווקא עכשיו עליי זה צריך ליפול. ואז שהוא אמר את זה, הוא אומר, נפל עליי, שמעתי ממנו, הוא הזכיר שאימא שלו, מלוכה, אימא מלוכה, הייתה אומרת, היא הייתה בימי הקמת המדינה. במאה הקמת המדינה הייתה בפלמ"ח, וסייעה שם בתוך הזה, עם כל התקופה הקשה שעברה על היישוב היהודי בתקופת הקמת המדינה. ואימא שלו הייתה תמיד אומרת, ככה אמר רובינשטיין, 2000 שנה היהודים התפללו למדינה. דווקא עליי זה היה צריך ליפול, או דווקא פעם, אימא שלי כל זה. אז כמו שאמרתי, התרכזו הרבה דברים, אבל הציטוט שפה במקור 2 זה מרב אליהו בשנות ה-80, בהתחלה מן אמירה פשוטה, זה נראה לכאורה פשוט להגיד, אין מדינה, פסול, השם הזה לא מכשירו. בואו נראה מקור שלו שגם כן מביא לכאורה את האמירה הפשוטה למה זה לא תופס לפי המשפט העברי לכאורה. שוב מאוחר יותר מהדור האחרון, מקור שלו, חברות חבל החלטות, הרב אפשטיין. נשאל שאלה, מה השאלה? חבורת גזלנים פרצה לחנות תכשיטים ושללה שלל רב. המשטרה הצליחה לגלות את הגזלנים, אולם יש בידיה עדות של עד אחד מהעובדים במקום, והמשטרה הצליחה בידי הבטחות שונות לשכנע אחד מהחבורה להעיד עליה ולהפלילה. בלשון המקובלת, כשיהיה עד מדינה. האם לפי דיני ישראל יש תוקף לעדות הזאת? פה מקרה קלאסי, יש חבורה שפרצו ביחד לחנות, יש עדות של עד אחד מהעובדים, וזה לא מספיק כנראה, זה, אבל עדיין יש לנו, מתוך החבורה שפרצים, הצליחה המשטרה באמצעות הבטחות שונות לשכנע אותו להעיד כנגד שאר החברים. זה לכאורה בקלאסי עד מדינה. סיפור קלאסי עד מדינה. נשאל, האם לפי דיני ישראל יש תוקף? עונה בצורה פשוטה, נראה שאין לקבל עד מדינה. הרי יש לו טובות הנאה ישירות כתוצאה מעדותו, שהוא לא יענש וכולי, ולכן נראה שהוא עד פסול ואין לדון על פיו. זאת אומרת, גם כן בצורה פשוטה לכאורה הוא משיב, אין מדינה, הדבר הזה פשוט ביותר, ולא צריך בכלל להידרש לו לפי דיני ישראל. למה? כי הוא עד שקיבל הבטחות, הוא עד פסול, ונראה אחרי זה בהמשך לנו. אבל בואו, לפני שנראה את ההנמקות, למה בצורה פשוטה לכאורה אומרים שעד אינו פסול לפי המשפט העברי, בואו קודם נבין מה זה עד מדינה, כולכם נהיה כולכם מאוחדים, אבל בואו בכל זאת נראה את הבסיס. מקור 4, סעיף פקודת הראיות. סעיף 54 לפקודת הראיות, סעיף מקור 4, אומר, בית המשפט לא ירשיע נאשם על סמך עדותו היחידה של שותפו לעבירה. כלומר, אי אפשר להסתמך, בשונה מהמשפט העברי, במשפט הישראלי, אפשר בגדול, במקרים רגילים, להרשיע גם על סמך עדות יחידה. אין דווקא על פי שני עדים וכום דבר. אבל אם מדובר בעדות יחידה של שותף לעבירה, כלומר, מי שמעיד הוא שותף לעבירה, אז אי אפשר להרשיע, אלא אם כן מצא דבר לחיזוקה. אנחנו לא נעשה פה שיעור בדיני ראיות, אבל דבר לחיזוק זה, יש תוספת ראייתית מסוג דבר מה, יש חיזוק, שזה תוספת גבוהה יותר, אבל שימו לב, אם היה שותף עד מדינה, טעונה עדותו סיוע. שוב, זה לא שיעור בדיני ראיות, אבל אני מניח שאתם יודעים שסיוע זה כבר תוספת ראייתית מסוג גבוה יותר. זה כבר מה שנקרא ראייה מסבכת, לא רק מאמתת. סיוע זה תוספת יותר מאשר דבר לחיזוק בדיני ראיות, ולכן כשמדובר בשותף סתם, במקרה רגיל אפשר עדות אחת בלי שום תוספת ראייתית. אם מדובר בשותף שהוא העד שלי, אז אני צריך תוספת ראייתית מסוג חיזוק, אומר הסעיף. אבל אם השותף שלי הוא עד מדינה,
פה כבר, אז העדות בהגדרה היא יותר חדשה. כלומר, הוא גם שותף וגם עד מדינה. בגלל שהיא יותר חדשה, אני צריך, כדי שהיא תתקבל, אני צריך לתת לתוספת במשקל גבוה יותר. איזה תוספת? מסוג סיוע. ואז מגדיר הסעיף מה זה עד מדינה. לעניין זה עד מדינה, שותף לאותה עבירה, מעיד מטעם התביעה לאחר שניתנה או הובטחה לו עדות. שהובטחה לו טובת הנאה. כלומר, עד מדינה זה אדם שהוא שותף לעבירה, ודאי, כי זה דיברנו קודם. עכשיו הוא מעיד לאחר זה יוצר את הקשר הסיבתי, זאת אומרת, יש בזה, הוא מעיד אחרי, ניתנה או הובטחה לו טובת הנאה, או שניתנה לו כבר בפועל, לא שהובטחה לו טובת הנאה, הוא נהיה עד מטעם התביעה, עד מדינה, ואז מטבע הדברים העדות שלו חשודה יותר במחאות, כי אולי הוא מעיד בגלל האינטרס שיש לו, לכן דורש תוספת ראייתית. אז זה עד מדינה. אז אחרי שהבנו מה זה עד מדינה, מה ההגדרה של המדינה, בואו נראה עכשיו, ואחרי שראינו את המקורות 2 ו-3 לכאורה בצורה פשוטה, משפט העדות אומר עד מדינה פסול, בואו ננסה להבין למה. ראינו את ההגדרה של המדינה, בואו ננסה להבין למה. וכאן אנחנו נראה לכם בעצם שלושה סוגי פסול שאפשר לתלות בעד מדינה לפי המשפט העברי. סוג פסול ראשון, עדות עבריין, שני שהוא נוגע בעדות, ושלישי שהוא מקבל שכר, בואו נראה דבר דבר. אז קודם כל עדות עבריין. קודם כל אמרנו מהגדרה עד מדינה מהו, מה הגדרנו עד מדינה? שותף. עבירה? שותף לאותה עבירה, שותף לאותה עבירה, כלומר לכאורה גם הוא עבר את העבירה, שותף לעבירה. מקור 5 אומר הרמב״ם, הרשעים פסולים לעדות מן התורה, שנאמר אל תשת ידך לרשע להיות עד, ומי זה רשע? כל שעבר עבירה שחייבים עליה מלכות. כלומר אם אדם עבר עבירה, בהגדרה הוא פסול לעדות, בהגדרה הוא רשע, הוא פסול לעדות. בעקבות הרמב״ם גם בשולחן ערוך, רשע פסול לעדות, איזה הוא רשע, ציבט, כל מקור 6, כל שעבר עבירה שחייבים עליה מלכות, ולא רבית על בית דין וכו'. כלומר בצורה פשוטה. זה לכאורה, מה שנקרא, גומר את האירוע. אבל למה לא פלגינה? כמו ברבעני לרצוני. אבל שם אתה מאמין, בפלגינה, ברבעני לרצוני, אתה מאמין לחצי, לחלק מהעדות. על השני. לא, אבל פה זה כבר, אתה מאמין לחצי מהעדות, למה? כי שם אין אדם, ברבעני לרצוני אין אדם משים עצמו רשע, נכון? לכן על השני אני מאמין לו, כלפיו הוא לא משים עצמו רשע. אבל כאן, כבר אתה מפלג, אתה חותך את העדות. פה אתה בעצם אומר, אני בכלל לא מקבל אותך כי אתה לא כשיר להיות עד, זה לא עניין של משקל או דבר. אתה לא כשיר, אם אתה עבריין, אתה מבחינתי לא קשור להיות עד. אבל הוא לא עבריין. אין מדינה, הוא עבר. איך אנחנו נתראים, הרי אם חברו עדיין לא עבריין, צריך להיות... אני לא נכנס כרגע להגדרה, איזה מושג דין גינוסאו, שזוכר בפרשת כ"ף 300, שזה אחד מהפסיקה של מהפסק דין אייזנברג, סליחה, ששם בג"ץ דן בשאלה, רצו לאכול את פרשי השורג, לאכול אותם לפני משפט, בפרשת כ"ף 300. ואז אמרו, הסעיף בא ואומר, לאכול עבריינים. כלומר, סמכות הנשיא, סעיף 11 דומה לחוק יסוד הנשיא, ולשאר לאכול עבריינים. אמרו, לא עבריין, עוד לא עבר את העבירה. בסדר, זה בלבול, עוד לא הורשע. לכן הוא לא עבר, הוא חשוד, הוא לא עבריין. בסדר, זה במונחים האלו, אבל מבחינתנו, בהקשר הזה לפחות, ברגע שאתה בא ואומר שהוא שותף לעבירה, ולפי המשפט העברי, אם אני משותף לעבירה, זאת אומרת, אני לא כרגע הגדרה של עבריין של חוק יסוד הנשיא. בהגדרה הוא בעצם אדם שעבר עבירה ונכנס להגדרה הזאת של שעבר עבירה, חווים עליה מלכות. אז אגב, כדי להיות עד מדינה, אתה לא יכול להיות עד מדינה מבחינת התביעה לפחות. נכון שבית משפט לא הרשיע אותו. אבל מבחינת התביעה לפחות, אתה לא חושב למישהו, אתה אומר אותו, זה רק אם אתה חושב שיש נגדו, כי אחרת אתה אסור לעשות את המשחק הזה. אני חושב שמה שהרמב"ם מתכוון כאן, זה אדם שמראש היה עבריין, על משהו אחר לגמרי. שהוא כבר בחתיק אחר? שהוא כבר רשע כי הוא הורשע. הוא לא יכול להעיד בכלל. הוא חילל שבת אפילו. נניח, אז הוא לא יכול להעיד בכלל. אז יכול להיות שכבר מעדה שכבר יש לו רשפי אחר. יכול להיות, בסדר. אפשר לקרוא את זה ככה. יכול להיות, שנייה. בסדר, אבל יש לנו... זה לא יסתיים בזה. יש לנו עוד... אז זו סיבה אחת למה לכאורה אתה אומר רק אם הוא כבר יש לו עבירה קודמת, בסדר? אבל על פני הדברים, עבריין, הוא עבר עבירה, הוא פסול לעדות, וזו אמירה אחת. אמירה שנייה, אתה אומר לא בהכרח, אולי זה. אמירה שנייה, נימוק שני למה עד מדינה בהגדרה לכאורה לפני משפט עברי אפשר לקבל אותו, שהוא נוגע בעדות. מה זאת אומרת נוגע בעדות? הרי אם הוא שותף לעבירה בהגדרה, זה שהוא שותף לעבירה, אז העדות שלו יכולה להשפיע על העדות השני, שניהם לכן גם צריך סיוע, אולי יש ניגוד אינטרסים ביניהם, ואם הוא קיבל טובת הנאה, אז הוא אינטרס, אז בואו נראה מה אומר הרמב"ם אם אדם שותף לעדות. כל עדות שתבוא הנאה, במקור 7, מקור מספר 7, כל עדות שתבוא הנאה לאדם ממנה, אינו מעיד בה, שזהו כמעיד על עצמו. כלומר, אם עדות מסוימת, אני מעיד, ואני מקבל הנאה, העד מדינה שהוא מעיד, ולפי הסכם עד מדינה הוא אמור להעיד כך וכך וכך, הרי חכמו אותו להסכם רק אחרי שהוא אמר בגדול מה יש לו להעיד, אז הוא מעיד כך וכך וכך,
אז בעצם בגלל העדות הזאת באה לו טובת הנאה. איזה טובת הנאה? אולי הבטיחו לו סגירת התיק, אולי הבטיחו לו הורדה מסעיף רצח לסעיף הריגה או המתה בקלות דעת, כל הדברים האלה. אולי הבטיחו לו במקום עונש מאסר של 5 שנים או 2 מאסר. אז בהגדרה הוא עד שבאה לו טובת הנאה מהעדות, ולכן אומר הרמב"ם, כל עדות שתבוא הנאה לידיים ביניהן לא מעיד בה, שזהו כמעיד על עצמו. ודברים אלו, שמה זה, מתי אתה תולה אם יש הנאה או לא, אינם תלויים אלא בדעת הדיין ועוצם בינתו, שיבין עיקר המשפטים וכולי, אם נמצא שיש לזה עד צד הנאה בעדות, אפילו בדרך רחוקה ונפלאה, הרי זה לא יעיד בה. ואומר הרמב"ם, מי צריך להעריך את השאלה, האם באה טובת הנאה או לא? כלומר, הרמב"ם לא דיבר במציאות שכמו שאצלנו, לפי הפסיקה, לפי הנחיות, הסכם למדינה, צריך להיות מיוצג, ואתה חותם הסכם וכולי. פה לכאורה אתה בא לבעלים, אתה צריך להעריך האם לאדם עצמו שמעיד יש אינטרס, שטובת הנאה. אומר הרמב"ם, הדיין צריך לראות, לפי דעת הדיין ועוצם בינתו, אם הוא מעריך שיש לעד הזה אינטרס בעדות שתבוא טובת הנאה, הדבר הזה פסול. עכשיו, בעקבות הרמב"ם, תראו גם בשו"ת תרומת הדשא, מקור מספר 8, מקרה של יישום של זה. מה היישום של זה? מקור 8 אומר תרומת הדשא, הוא עובד לשמעון דנים עבור ירושה אחת. הוא עובד לשמעון, יש להם סכסוך ירושה. בא ראובן ללוי, שלישי, הסכסוך הוא בין ראובן לשמעון. בא אל לוי, לבקשה שיהיה טוען שלו, אומר ללוי, בוא תהי לטובתי, תהי לטובתי בתיק הזה. התרצה לוי ואמר לראובן, אין רצוני לקצוץ לי שום שכר, בסדר, אני אבוא להעיד. אני לא מבקש ממך שתיתן לי עכשיו אחוזים מהירושה, או שתיתן לי כך וכך כסף. אין רצוני לקצוץ לי שום שכר ממך. אבל מה, אם תזכה, יעמוד בך. אם תרצה לתת לי איזה דבר, תן. כלומר, אומר לי... אני לא מבקש ממך שכר, אבל תדע, אם תזכור, אני תרשום מה אתה רוצה לתת לי איזה דבר. עכשיו שאלה, ואז בא לוי להעיד, אז אומר שמעון, סליחה, לוי לא יכול להעיד, למה? כי לוי נוגע בעדות. עכשיו, למה הוא נוגע בעדות? כי אם הוא יעיד לטובת ראובן לוי, אז אם היה להם הסכם שהוא משלם לו, אז לא היה שאלה בכלל. הברור שהוא נוגע בעדות. אז אומר, אפילו שהוא סיכם איתו, רק אמר לו שאם, טוב, אם אתה תרצה לתת לי, תיתן לי, אז הוא נוגע בעדות. האם זה נוגע בעדות או לא? נשאל תרומת הדשן. יש לי תרומת הדשן, יראה לכאורה דפסול ולהעיד. הוא אומר שכן פסול. והוא מופנה לרמב"ם שקראנו קודם, דאחי כתב הרמב"ם, אם ימצא שיש לזה עד הנאה בעולם, בעדות זו, אפילו בדרך רחוקה ונפלאה, הרי זה לא יעיד. ולכן משום זה משהו שיש לי סועק לוי, שאלה פנו צד הנאה, צד הנאה. כלומר, יש צד שהוא אמור לקבל תורה. נכון שזה לא מוחלט, יהיה צד הנאה שאינו בדרך רחוקה ונפלאה. והדברים תלויים בעצם בינות הדיין. אבל הוא אומר בסוף, אם יש ספק הראוי להסתפק בראובן, אם ייתן ללוי לפי רצונו ודעתו, אין נראה לפסול. זאת אומרת, אם יש ספק, אם הראובן הזה יודעים שהוא לא יוציא שקל מהכיס שלו, אלא אם כן הוא חותם בזה, אז בדבר כזה, אז כנראה שכבר אין אינטרס ללוי. אבל בסיטואציה רגילה, למרות שהסיכום הוא לא מוחלט, הוא מין סיכום כזה שבו, תיתן לי, אז הוא כבר נהיה בעניין והוא פסול לעדות. אז זה לכאורה ראש שני, למה צריך לפסול בזה, ואגב, בנקודה הזאת שימו לב למקום מספר 9, שזה משהו דומה שיש במשפט הישראלי, והדין הזה פסק דין נריה, של השופט גולדברג. השופט גולדברג אומר, טובת הנאה, מה מאפיין טובת הנאה שניתנה ובטחה, הוא שהשותף לאותה עבירה יפיק או יצפה להפיק ממנה רווח או תועלת של ממש, ולא רק הנאה של מה בכך, שאינה מלך. כלומר, לכאורה, גם פה כשאנחנו רוצים לדון טובת הנאה, צריך להבין שזה לא משהו סתמי, או אולי כמו ש... למה זה הזכיר לי את זה? כי זה כאילו נראה כמו משהו בדרך רחוקה ונפלאה, משהו שהוא לא ממשי. אם יש טובת הנאה שאנחנו יכולים להבין שזה אחרי טובת הנאה, אז הוא נקרא הרי בעניין שהוא פסול לעדות. לפי המשפטים הוא פסול לעדות, לפי הזה לא. אז אמרנו, הנושא השני שנוגע בדבר. דבר שלישי, למה עוד סיבה לפסול עד מדינה? עדות מורת שכר. תראו מקור מספר 10, הנותן שכרו לדון דינה בטלים, להעיד עדותיו בטלים. זאת אומרת, לפעמים, כלומר, אדם שמקבל כסף כדי לדון או כדי להעיד, דינה בטלים. עכשיו, תשאלו אותי מה זאת אומרת, הרי כל אחד נותן שכר... זה לא שכר בטלה. לא, זה לא שכר בטלה, בדיוק, זה לא שכר בטלה, שימו לב. לכן, רגע, מקור 11 אומר הרמב"ם, מקור שנותן שכר להעיד עדותו בטלה, מה שהערת לציק, אז תראו מקור 11, לעניין העדים שנתנו שכר לכתוב לחתום וכו', נראה לי שלא אמרו אלא בעדים שנעשו עדים כבר, שהם מצווים להעיד עד שנתנו שכר. אבל מי שאינו מחויב להעיד, נותן שכר ללך ולהיות עד, אינו בדין זה לפי דעתי. מה זאת אומרת?
איזה פסול עדות אם הוא מקבל שכר? אני ראיתי תאונה. עכשיו, אני ראיתי תאונה, אז אני חייב להגיד. שכר בטלה על מה שאני מקבל, זה ודאי, כמו שהיום, אתה מקבל היום עבודה וכולי, אתה בא להעיד. אבל שכר מיוחד על זה שאתה בא להעיד, זה לא. מתי כן אפשר לקבל שכר מיוחד? אם נגיד עד מוחה או עד, נשאר גם בעולם תוכן של המשפט העברי, עדי קידושים. כלומר, לא עדות על מעשה, אלא צריך, לא שראית משהו ועכשיו אתה מחויב להעיד, אלא בוא, אני צריך שני עדי קידושין, תבוא, תעשה, תהיה עד קיום שלי. פה כבר, זה לא, פה אומר הרשב"א בסוף, מי שאינו מחויב להעיד, מי מחויב להעיד? מי שראה את המעשה. מי שאינו מחויב להעיד, נותן שכר, הוא לא בדין זה, כלומר, הוא כן יכול לקבל שכר על עדים מסוים לזה. אבל ענייננו, מה אני רואה? שעד שמקבל שכר על עדותו, לכאורה עד שמקבל שכר על עדותו, הוא עד פסול. עכשיו, אין מדינה, לא תמיד. לפעמים יש עדי מדינה כאלה שמקבלים קצבה. יש עדים כאלה שמקבלים קצבת איזה. יש עדים כאלה שחלק מההסבר הוא לא דווקא אישום, אלא אתה אמור, אתה חייב עדים בעבירות מס, אתה חייב 10 מיליון שקלים למס הכנסה. בוא תעיד, נוריד לך את החוב ל2 מיליון שקלים. או שנוריד בכלל או שנעשה שנתן. זה גם סוג של שכר. מעבר השאלה האם גם הנושא של הורדת אישום, או הורדת סעיף עבירה, או הורדת זה, גם זה, גם זה אולי אפשר להתפלפל לראות כשכר, אבל גם בלי קשר. יש מקרים כאלה שזה מדובר ממש בשכר בפועל. אז לכן לכאורה, יש לי פה לכאורה 3 סיבות בסיסיות לבוא ולהגיד, לא בהכרח תמיד יקיימות כל הסיבות, גם בהמשך לירדך, אבל יש לי 3 סיבות בסיסיות לבוא ולהגיד, שזה אולי מה שעמד בבסיס האומרים, עד מדינה לפי משפט עברי פסול, תפסור אותה כמו שראינו. סיבה אחת, עבריין, פסול העדות. סיבה שנייה, הוא נוגע בעדות, יש לו אינטרס, טובת אדם בעדות. סיבה שלישית, מקבל שכר. אז פה לכאורה צריך לגמור את השיעור. פשוט. זה כבר, גם מסקנה שזה עצרו, כבר פשוט אכלנו, אפשר לגמור את השיעור. יש חוקים? אבל זהו, אבל יש עוד, הזמן ויש חוקים. עכשיו אני חוזר עכשיו, איך אני ממשיך? אני ממשיך באותו תחום עם, שימו לב שהמקור 13, אותו תחום עם קרר ג' ראינו בהתחלה, במקור 2 את הרב אליהו, נכון? הרב הרבנים הראשיים בשנת 83 בערך זה היה, היו הרב אליהו, הרב מרדכי אליהו והרב אברהם שפירא. אז הרב אליהו ראינו כתב עד מדינה פסוק. הרב שפירא באותו תחומים בשמו, שמעתי, ההקשר היה, לא שדנו בתיק של אבוחצירא, אבל הנושא הזה התעורר, אגב, עד מדינה בפרשת השר אבוחצירא. הרב שפירא אומר, שימו לב, שימו לב למינוחים שלו. היחס לעד מדינה המקובל כהסדר תקף במדינה, זה הנושא, ההלכה מתייחסת לכך בשלילה. כלומר, שימו לב כבר, זה לא, לא כמו שאמר היה, הוא פסול, מתייחסים בו בשלילה. כלומר, עין עקומה, תכף נראה. העד נוגע בדבר, איך נאמין לו? מביא את אחת הסיבות, העד נוגע בדבר, איך נאמין לו? ואז מיד הוא אומר, אמנם יש לעיין אם יש לפסול טוטלית את השימוש בעין, הוא מתחיל לפתוח פתח, כלומר זה לא פסול, הוא אומר שלילה, התייחסות שלילית, אנחנו לא אוהבים את זה, אבל יש לעיין אם יש לפסול טוטלית את השימוש בעין מדינה. ואז הוא אומר, ייתכן שיש להבחין בפשעים שונים. כאשר מדובר במועדים לפשעים חמורים, כגון חשודים ברצח וכו', יש סכנה לציבור, והרי זה גובל פיקוח נפש ממש. ויש מקום להקל. אך כללית יש להתרחק מדרך זו. אמנם יש להיעזר בעת כזה שהם גילים מסמכים ומוכחות, הידועות, רק לא, אך לא לקבל דבריו כפשוטם. ושימו לב, אנחנו רואים פה בהחלט אמירות, מנגינה מאוד שונה של הרב שפירא מאשר של הרב אליהו, כי הוא אומר, ודאי, שלילה, כי נוגע בדבר איך נאמין לו, אבל הוא אומר, צריך לדון אם זה פסול טוטאלי, יש מצבים אולי שזה נועד ל... הוראת שעה, הוראת שעה. תכף נראה בעיגון ההלכתי לזה. הריגש. יפה. יש סכנה לציבור, בבית פיקוח נפש וכולי, וגם אומר בסוף יש להקים את החולה, אומר שאולי גם יש להיעזר בעת כזה לשם גילוי מסמכים, אגב בהרבה מקרים, בהרבה הקשרים, אני שוב, אני כמובן לא אדבר על תיקים שעכשיו על האובניים, על תיקים מתנמים, על תיקים שנגמרו כבר, קחו נגיד את תיק רולינן, שהיה שם את העד מדינה דכנר, שהוא בעצם היה מחולל של כל הדבר הזה. בסופו של דבר, כשהוא בא וסיפר את הסיפור שנשמע לנו פנטזיונרי, שהוא סיפר על עצמו שהוא מין רמאי על כזה, ככה הוא העיד על עצמו, אז הרמאי על בהגדרה, זה קשה לך להאמין, כי לך תדע, אתה לא יודע באיזה יום הוא מרמה, האם זה כמו באותו שעון שאומר פעמיים בין השעון הקורקל שפעמיים ביום אומר את השעה הנכונה, אבל אתה זה, אז מה אתה עושה עם דבר כזה? הוא סיפר סיפור פנדזיונרי, בסופו של דבר, למשפט הנחור, רק אם הוא היה מאוד מוסמך, זאת אומרת, הוא היה רמאי שמדאג למסמך את הקוד, כל השוחד שהוא נתן, את הקבלות וצ'קים והכל, אז הלכו בעצם, מהעדות שלו, רק עם דברים שהיו מוסמכים. וגם בתיק בן נזרי, השר בן נזרי, מי שזוכר, קבלן משה סלע וכו'. אתה הולך עם העד, למה זה הזכיר לי? כי זה המשפט שהרב שפירא אומר,
יש להיעזר בעת כזה אולי לשם גילוי מסמכים ואוכחות מהות, הוא יביא לך את הדברים האלו. העדות שלו של עצמה לא הייתה מספיקה לו למסמכים, אם הוא מוסמך אז זה עוזר. אבל כך או כך ראינו את, את האמירות של, של, של הרב שפירא, שזה לא קטגורי עת פרינה פסול, יש לדון אם יש לו סיסות אותה. עוד מעט נראה מכוח מה עושה את זה הלכתית, הרי לכאורה איפה הרב המדון. מה? לזה קראו סיוע. סיוע מה הכוונה? מה? סיוע בכמה של דיני חרות. סיוע, תוספת ראיתי. בסדר. זה בדיני ראיות צריך סיוע, אבל אם המשפט העברי אומר לך שהעד הזה פסול, אז מכוח מה הוא אומר את זה? נראה עוד מעט מכוח מה הוא אומר את זה. רק לפני זה אני רוצה לראות לכם מקור 14-15, נראה במהירות כאין זמן, אותו סגנון דיבור כזה. אז לא שומעים, אבל תיקח את ה... או יש לך מצד שמאל שלך. מצד... בסדר, אני מבין. קשה לי לעמוד במקום ככה, זה, צריכים לי, כן? הפרעת קשב לא מטופלת, כמו שאמא שלי אומרת, בדור שלנו פחות טיפלו בדברים. צריך לעבוד. לא טופל, אני לא אגיד את זה. אז קודם כל, אז אמרנו שהרב שפירא מתנסח בסגנון אחר, אומר שלילה, לא טוטלי וכו', ושימו לב שגם... אז בעצם אם נראה גם במשפט הישראלי, זה לא שאנחנו באים ואומרים, מדינה, וואלה, כל הכבוד. תראו מקום 14, המוסד של עד מדינה לא זכה לאהדה יתרה בבית המשפט. כלומר, גם אנחנו לא מתים על ידי מדינה. לא זכה לאהדה יתרה בבית המשפט. אך הוא התקבל כרע במיעוטו. זה מאוד מזכיר את מה שאפשר להבין מהרב שפירא, שהיה התייחסות שלילית, אבל לפעמים ברירה, יש להבחין וכו', קרה כרע במיעוטו. אם יש בלסייע במלחמה באותה פשיעה, במקרים שאין ראיות וכו', קיים אינטרס ציבורי ליתן הבטחה לאחד מהשותפים שלא יועמד לדין, ובלבד שיעיל לכך נגד שותפים אחרים, לכן בעצם, אומר פסק הדין, גם פה בית מדינה לא זכה לאהדה יתרה בהקשר הזה. ואגב, גם במקום 15, תראו אותו דבר, הנחיות, הנחיות היועץ המשפטי לממשלה, בנושא המדינה, יש הנחיה ספציפית של היועץ בנושא מדינה במקום 15, גם פה, מה אמירה? ככלל הוויה צריך לבוא על עונשו, אנחנו לא רוצים את המדינה. בעולם אידיאלי, מה אתה רוצה? כל מי שעבר עבירה, שיבוא על עונשו. הפיכתו של עבריין לעד מדינה תהיה רק במקרים בהם יש להעדיף למען טובת הציבור, אבל אותו עוד יש אינטרס, כלומר זה מונחים שאפשר לראות בשפה של הרב שפירא בהקשר אחר, שיש לך אינטרס אחר אז אתה זה, גם פה, המשפט הישראלי גם, אנחנו לא מתים על ידי מדינה, ידי מדינה ככה צריך להביא אותם גם כן למשפט, אבל לפעמים זה, ואז מה השיקולים, אני ממשיך בהמשך מקום 15, שיקולים להפיכתו של שותף לעבירה לעד מדינה, ואז בבואר רשויות לשקול, צריך לשקול אם הוצאו כל אפיקי החקירה הרלוונטיים, כלומר לפני שאתה מוותר לעד במחאות, שאתה אמור להכניס אותו למשפט, אל, אולי אתה יכול להשיג את אותה תוצאה בלי ידיו. אחרי זה אתה צריך לשקול האם הסיוע לעדות המדינה, מה המעמד לעומת עדים אחרים, ריבוי עדי מדינה פרשה אחת, כמה עדים זה, יש, שוב, אני לא מדבר על פרשות מתנהלות, אבל יש פרשות מדינה, קחו את פרשת ישראל ביתנו. נקרא, פעיל הכיר שלו ישראל ביתנו, יש שם שבעה עדי מדינה. יש מי שמכיר פרשה 512, תל אביב, זו פרשה של ארגוני פשיעה של ניסן אורון. כפי ושמע עשרה עדי מדינה, כי זה מין ארגוני פשיעה. אז אתה הכל באופן יחסי, כלומר אתה באירועים כאלה. לכן מה שרציתי להראות בשתי המקומות האחרונים זה שבעצם, כמו שהרב שפירא דיבר במונחים של אני לא מתלהב, מתייחסים לכך בשלילה, אבל צריך לדון עם אינטרסים ציבוריים, גם בעצם הפסיקה של בג"ץ וגם הנחיות היועץ מדברים מונחים דומים. ככלל המדינה זה לא דבר טוב, כמו שהשופט אור פה אומר, לא זוכה לידה יתרה, אבל מה? זה רע במיעוטו כי יש אינטרסים אחרים. אז אחרי שראינו את זה, בואו ננסה עכשיו להבין מתוך מקורות המשפט העברי, מכוח מה בא הרב שפירא וכל גדלותו, ובעצם בא ואומר בשנת 83, אין מדינה נוגע בדבר לכאורה פסול, אבל אולי כן לקבל. מה זה אולי לקבל? האם זה פסול? אנחנו כרגע לא אינטרס ציבורי וכולי, זה מדבר איתי במשפטי, משפט ישראלי, אבל אם דין תורה, אם דין תורה לכאורה הוא אמור להיות פסול, כי הוא נוגע בעדות, כי הוא עבריין, כי הוא מקבל שכר, אז מה זה, איך אתה מכניס, מה המנגנון ההלכתי, המנגנון של משפט עברי שדרכו אתה מכניס את השיקולים האלו של אינטרסים ציבוריים וכולי. אז בואו נראה, במהירות יש כמה מנגנונים, קודם כל, מקום מספר 16 תחת הכותרת, קודם כל מה סמכות בית דין לחוב מהדין לצורך השאלה. הרמב״ם שוב במקום מספר 16 אומר, יש לבית דין להלקות מי שאינו מחויב מלקות, ולהרוג מי שאינו מחויב מיתה, ולא לעבור את דברי תורה, אלא לעשות סייג לתורה. כלומר, מה אומר הרמב״ם? למרות שלכאורה מדין תורה, יש אנשים שלא מחויבים מלקות, ולא מחויב לזה, לפעמים כדי לעשות סייג לתורה, לעשות סייג, כדי למנוע סיטואציות אחרות, אתה כן יכול לעשות את זה. וכאן גם השולחן ערוך אומר במקור 17, אם רואים שהעם פרוצים, כל בית דין, אפילו שאינם סמכים, רואים שהעם פרוצים בעבירות, שהוא צורך השעה, כמו שאמרת קודם, היו דנים בין מיתה, בין ממון, בין כל דין עונש, אפילו אין בדבר עדות גמורה. זה כבר פה בצורה יותר חדה, אפילו אם אין לי עדות גמורה, מה זה עדות גמורה? שני עדים לפי התורה.
או תכף נראה, שלא חרש, שותה, קטן וכו'. אין לי עדות גמורה. בכל זאת אפשר לתת את העונש ולהעיד. למה? הם רואים שם פרוצים בעבירות. שימו לב, אני מרפרר שור לרב שפירא שדיבר על אינטרס ציבורי של מלחמה בפשיעה וכו'. הם רואים שם פרוצים בעבירות ואין לי ברירה, אז אני יכול לעשות את זה. מקום משנה 18 אפילו אומר את זה בצורה יותר חדה, שאם דיין לא עושה את זה, לא נקרא את זה כרגע מתוך הזוהר, אבל אומר את זה בצורה יותר חדה, שאם הדיין לא עושה את הדבר הזה, אז דבקו איתו, לא נקרא את זה כרגע, אבל זו בעצם אמירה חדה יותר שבה אומרת שהדיין חייב לעשות, לא רק שיש, אלא אם בעצם הוא לא מרשיע מישהו, בגלל שהוא אומר, אין לי פה עדות גמורה, אז הוא בעצם גורם נזק. מדקדקים בין אנשים, הוא אומר פה, כשהקדוש ברוך הוא דן את העולם, אותו דיין נתפס עליו, כי הוא דקדק דקדוקים לזכות הרשע. אם דיין שמדקדק דקדוקים לזכות הרשע, לפעמים, והפוך על הפוך בעצם, הוא מדקדק דקדוקים, הוא רוצה להיות בדין תורה, בסופו של דבר, אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא, כשידון את העולם, הוא יכול לתפוס את אותו דיין, שנקרא להניש אותו בכרעות, כי אתה בדקדוקים שלך, שנקרא הנבנותו של זה, יכולה לזה, בדקדוקים שלך, בסוף הוצאת רוצח החוצה וגרמת למעשה אחר. גם זה אמירה מאוד חדה וחריפה של כל הזוהר. אבל זה סמכות בית דין, בהקשר מסוים. בואו נראה סמכות רחבה יותר ונביא את הרעיון שבעבר. סמכות המלך. הרי בית דין אין לנו, נכון? גם מלך אין לנו כרגע, אבל... אבל דין מלך יש. מה? דין מלך. אז זהו, לכן אני אומר, אין בית דין אין, אבל דין מלך, וזה שיעור אחר כבר, כל המנגנונים הלכתיים שדרכם אנחנו מכירים בחוקי המדינה וסמכות בתי המשפט וכו', דין מלך, תקנות הקהל, דין מלכות הדין, כל המנגנונים האלה, תכף נראה, אבל מלך זה מנגנון שכן קיים היום, אז בואו נראה את אותו דבר בדין מלך, וקודם כל נבין את ההיבט הרעיוני של רשות הר"ן, משהו דרוש מפורסם, מי שמכיר, אבל גם מי שמכיר כדאי לראות את זה שוב בפנים, כי זה מאוד, הוא מסביר רעיונית מה שעכשיו אמרנו ברמת תוצאה. אומר הר"ן ככה בירוש י"א, מקור מספר 19. תנו רבנן, מכירים אתם אותו, התראתם אותו, קיבל התראה, זה בעצם הברייתא שאומרת, מסכת סנהדרין, מה בית דין צריך לעשות כשבאים לו שני עדים? אז כשהוא מברר את הדין, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לחקור אותו ולראות את העדים. מה הוא שואל את העדים? אתם מכירים את אותו אדם? אתם התראתם בו? הרי כדי שיהיה מדין תורה עונש, צריך מה שיתרו בו. שהוא הבין את ההתראה. סליחה? שהוא הבין את ההתראה. הוא הבין את ההתראה, התראתם בו, ואין ספק בכל, הוא שמע את ההתראה ו... כל זה אומר, נכון, כל זה ראוי מצד משפט צדק. כי למה יומת איש אם לא שידע שהכניס עצמו בדבר שיש בו חיוב מיתה ועבר עליו? מצד משפט צדק באמת, אומר הרן, זה דין תורה. בעולם אידיאלי, תכף נראה זה אידיאלי, בדין תורה, אתה לא עשו, אתה לא יכול להרוג בן אדם אם אתה לא ודאי ב-100% שהוא הבין את הכל, בכל זאת הוא עבר, והעדות אין בה שום ספק וכו', מעבר לכל סקור כל ספק סביר. לכן נצטרך שיקבל עליו התראה וכל יתר הדברים השניים באותה ברייתא, זהו משפט צדק אמיתי בעצמו, אני מסר הדיינים. למי זה, משפט צדק הזה, מי צריך לדון לפיו? הדיינים. זה אומר הר"ן, זה דין תורה, אבל, שימו לב מה אומר עכשיו, אבל אם לא יענש העובר כי אם על זה הדרך, ייפסד הסידור המדיני לגמרי, שיתרבו שופכי דמים, ולא יגורו מן העונש. ולכן ציווה השם יתברך את צורך שבוש עולם במינוי המלך. והמלך יכול לדון שלא בהתראה כפי מה שהוא יראה שהוא צריך לקיבוץ המדיני וכו'. מה אומר פה הר"ן? שינוי חקיקה, זה שינוי חקיקה. אנחנו לא אומרים את זה בפה מלא, אבל למעשה הדרוש י"א הזה, זה חקיקה חדשה, לא יעזור כלום. תתחיל להסביר למה הפיבל הפעם. אתה אומר זה אקטיביזם... אקטיביזם שיפוטי או לא שיפוטי של זה. בסדר גמור. בסדר גמור. אבל זה בעצם מה שאומר הר"ן, אם היינו חיים, אם עכשיו היינו... דין תורה זה דיינים, בבית דין שזה משפט צדק אמיתי. אבל הוא אומר, אם אנחנו דנים רק על פי זה, ייפסד הסידור המדיני, אי אפשר לנהל סידור מדיני. למה? יתרבו שופכי דמים, כי לא מה לעשות במציאות, ואפשר לראות את זה כל יום בבתי משפט, אתה לא תמצא כל הזמן שני עדים שהעידו, שראו בדיוק, ולא תמצא את הצילום וידאו, את הכלל של העבירה שלי, מעבר לכל ספק סביר, אתה לפעמים צריך להביא נסיבתית וכו'. ואז מה יקרה? יתרבו שופכי דמים. לכן הוא אומר, עכשיו, אתה אומר, שינוי חקיקה, הוא כאילו קורא את זה מתוך חקיקה, הוא אומר, לכן ציווה, הרי יש מחלוקת עם המלך, לא ניכנס לכרגע, אם מלך זה מתחילה, ויבד, ושפולת גם וכו', אבל הוא אומר, לכן הוא אומר בעצם, השם ציווה, כלומר, הוא כאילו אקטיביסט, אבל הוא אומר שזה בעצם מהמקום. השם ציווה התברך לצורך חישובה של המילואים מלך, הוא אומר,
בית דין זה דין דורה. אבל אומר שישראל גם יהיה מלך, ומה המלך? המלך יכול לדון שלא בהתראה, כפי מה שיראה לו. המלך כבר הסמכות שלו רחבה יותר. בעוד בית דין מחויב לכל הדיני תורה של שני זה, המלך יש לו סמכות לעשות דברים בצורה רחבה יותר. לכן גם כשאין שני עדים, או לענייננו, נגיד תכף נראה, גם אם העד שיש לך הוא עד מדינה שלכאורה עבריין, אתה יכול לסמוך עליו אולי. אז זה בעקבות הר"ן הזה, זה הר"ן הביא את ההסבר הרעיוני. הרמב"ם במקור 20 כבר אומר את זה בהיבט ההלכתי, כל הורג נפשות שלא בראייה ברורה ולא התראה אפילו בעד אחד, יש למלך רשות להורגו לתקן העולם כפי מה שהשעה צריכה. כלומר, הוא אומר, שימו לב, כל הורג נפשות בלא ראייה ברורה, בלא התראה, אין לו התראה כמו שצריך בדין תורה, ואפילו בעד אחד, אין שני עדים וכל דבר, למלך יש רשות להורגו לתקן העולם כפי מה שהשעה צריכה. אם השעה צריכה, אם המציאות היא כזאת שאתה חייב להרחיב ולקבל עדים מהסוג הזה, כן, תקבל את העדים מהסוג הזה, תקבל את העדים. לא המלך, אתה הדיין תקבל. מי שדן, מי שדן מכוח דיני המלך, שוב, מה זה אני הדיין? אני הדיין שופט, אני לא הדיין של בית דין של סנהדרין שזה כאילו דן דן לפי דין תורה, אלא אתה הדיין, אתה, בית המשפט, נכון, ככה אני קשור, אני לא פוסק הלכה ולא רבע מזה, אבל אומרים את זה גדולים ממני, וכמו שכתוב גם בזה, חלק מהמקורות פה מתוך מאמרים של פרופסור שוחטמן, זה פרופסור רקובר, בעצם הסמכות, ועוד מעט נראה, אומרים במפורש, של מדינה שהיא בעצם יונקת סמכותה מכוח המלך, בתי משפט, אז אני כן יכול, אם יבואו ויגידו לי, כמו שהיה מי שאמר, איך הרשיעו את הזה, לא נתקרה לדבר על רבנים, שהרשיעו את הנשיא, השופט כזה, ואין שני עדים, את קצר וכו', וזה לא לפי דין תורה פסול. זה אמירה שהתחיל בכל הכבוד, כי יש, גם פה אנחנו רואים, שבמציאות, כשהשעה צריכה, מכוח המלך, כמו שאמרת, זה לא המלך, לא שהמלך עצמו, אלא מי שיונק את סמכויות המלך, תכף נראה בצורה מפורשת שהממשלה יונק את סמכויות המלך, הוא יכול לדון גם כאשר, כמו שכתוב פה, אפילו בעד אחד, אפילו בלא התראה וכולי. גם בית דין יכול. גם הרם וגם הרם. גם בית דין דן בפני. בית דין שדן מכוח הדבר הזה, נכון. בית דין שדן מכוח הדבר הזה. ואגב, שוב, למיטב ידיעתי, בתי דין רבניים, בהקשרים כזה, זאת אומרת, בהקשרים כאלה, הם כן מקבלים בדיני ראיות שלהם, שוב, אני לא מומחה לדבר, אבל הם לא מחליטים רק על פי שני עדים ורק על פי זה. זה לא עובד ככה, גם נגיד, הם צריכים בהחלטות שלהם בסכסוכים אזרחיים, לא בתי דין מלאכתיים. גם הרמב"ם וגם הר"ן לא מדברים על עד עבריין, מדברים ללא התראה או עד אחד, אבל הם לא מדברים על אם העד עצמו הוא עבריין. הם מדברים על כך שאתה יכול... הכל פרוץ? לא, הם מדברים על כך שהדין תורה שמחייב שני עדים, עד שהוא לא עבריין, זה גם דין תורה, עד שלא נוגע בלות וכו'. אומרים את זה במקום אחר שלא הבאת כאן, שיכול להיות, מה שאני רואה כאן מה... אולי יש ציטוט אחר, אבל מה שאני רואה כאן שאפשר על פי עד אחד ואפשר גם ללא התראה. התראה זה דבר קצת קשה, כי הרבה פעמים לא מתאים לעבריין. הם לא אומרים את זה על עד מדינה בתוך זה, כי אתה לא מושא את זה, אבל עד עבריין. אז אני בא ואומר, אבל מה זה עד עבריין? עד עבריין זה לא קטגוריה לפי, עד עבריין זה עד שלפי דין תורה הוא פסול, נכון? זה למה? כי הוא לא תשת רשע להיות עד חמאס, זה מה שהפסול. אז התורה אמרה גם... הם אומרים את זה גם על זה. אז אני אומר, הם אומרים את ההסבר הרעיוני שבא ואומר, אני, בגלל צורך השעה, יכול להיפרד מדין תורה. דין תורה אומר לי גם שני עדים, דין תורה אומר התראה, דין תורה אומר, אל תשת רשע להיות עד. אז לכאורה, אני שוב, אני לא כמו שאני לא פוסק ואני מבין מה שזה, אתה עם אותה אנלוגיה בא ואומר, ולא אני אומר. עכשיו, זה לא הרחבה מדי. רפובר אומר שבהקשר הזה, אתה כן יכול לבוא ובעצם לבוא, כי זה לא עוד הרחבה, זה הרחבה מאותו סוג. כי זה אותו סוג הרחבה, למה? כי בעצם אתה אומר, למרות שהתורה אמרה א', ב', ג', אז כמו שראינו א', ב', אז גם ג', אני יכול לוותר על זה, למה אם יש לי צורך שעה מסוים? עכשיו, יכול להיות שהצורך השעה משתנה, יכול להיות שאתה תוותר רק על זה או רק על זה, לפי צורך השעה. אבל אם המציאות של היום, ועדי מדינה לפעמים צריך אותם, כי אחרת אין לך ברירה, אז לכאורה, לפי הדבר הזה אפשר לראות את זה ככה, בואו נראה מהר את ה... במקור 22, בסדר, ב-21 בעצם חוזר על זה, דומני, וגם בקור 22, כמו שלסנהדרין יש רשות. לא, ב-21 מה שרציתי להראות פה, שזה לא רק להרוג, דין עונש וכו', שימו לב שיש ככה גם לקראת הסוף, הלכה A, לא הייתה השעה צריכה, מותר, הקטע שמודגש, לאסור אותם במצור ובמצוק שנים רבות. זאת אומרת, זה כבר מה שנקרא כלא, לא עונש מוות של התורה. וגם יש רשות לאסור אותם במצור ובמצוק שנים רבות, כדי למנוע את ההפחדה ואיום. כמו מדורה בכלל אין סיבה. סליחה? זה שרץ אחרי חבורו לחורבה. כן.
זה ראיות סיבתיות, זה מה שזה נסיבתי אותך. שבדין תורה רגיל אתה לא יכול להעניש אותו אם אתה לא ראית את זה. אבל בנידון סיבתי אתה כן יכול. ופה אני אומר שהוא גם מתייחס בו הרמב״ם לא רק להרוג לא להרוג עונש מיתה לפי דין תורה, אלא גם כמו שכתוב פה, לשים במצור ומצוק בכלא. ואור שמח, הרמב״ם שם אומר אותו דבר, רשות להרוג, ויש בחיי דוד רשות לתקן העולם. עכשיו, אמיר, 23-24 זה דבר נוסף, כי ראינו, בהתחלה ראינו סמכות של בית דין. אחרי זה ראינו הרחבה של סמכות של מלך. עכשיו, בשני המקורות הבאים אנחנו נראה שבעצם למי ניתנה סמכות המלך, כמו שהערת הקודם, למי ניתנה סמכות המלך. אומר המאירי, עלינו מסכת סנהדרין, מקור 23, כבר ביארו שאין דנים דיני נפשות לזמן שבית המקדש קיים. שתי סנהדרין קבועה במקומה לשם. שני דיני נפשות. שנאמר באת על הכהן. בזמן שיש כהן יש משפט. זאת אומרת, כשיש כהן אז יש משפט לפי דיני נפשות. אין כהן, אין לנו בית מקדש עכשיו, אין משפט. מה? כלומר, היום כשאין לנו כהן, אין בית מקדש, אין כל דיני נפשות, כל הסנהדרין וכל הכללים האלו. מה כן יש? מכל מקום, דיני המלכות קיימים בכל זמן. ואף מה שאמרת איציק, בכל דור ודור יש רשות למנהיגי הדור וגדולי הארצות, אין מלך, כלומר, דיני המלכות קיימים, גם כשאין מלך, דיני המלכות קיימים, ויש רשות למנהיגי הדור וגדולי הארצות לאנוש ולהרוג דרך הוראות שעה על הדרכים שביארנו. זאת אומרת, פה זה שוב, זה הרחבה, זה לא הרחבה של המלך, זה בעצם הוא בא ואומר שכשאני אומר דין מלך, מה שהרב אומר דין מלך, זה אל תחפש לי אם יש מלך, אם זה כרגע מלכת אנגליה, אומר ספרד. דיני המלכות קיימים כל הזמן, אין לנו מלך בישראל, אבל דיני המלכות קיימים בכל דור ודור, ולמי הם שייכים? מנהיגי הדור וגדולי הארצות, כלומר, ובשיעורים אחרים אפשר להראות איך זה עובר לפי מקורות אחרים, לכנסת ולריבון, ופה במקור 24, הרב קוק, במשפט קודם, אומר את זה בצורה יותר מפורשת. הוא אומר, כיוון שמשפטי המלוכה, חוץ מזה נראים הדברים, שבזמן שאין מלך, מקור 24, הרב קוק, כיוון שמשפטי המלוכה הם גם כן מה שנוגע למצב הכללי של האומה, חוזרים אלה הזכויות של המשפטים של מי של המלך ליד האומה בכללה. זאת אומרת, הזכויות של המלך, כשאין מלך, חוזרים ליד האומה. ואז אם זה חוזר ליד האומה, ליד העם, העם בוחר את נציגיו, נציגיו, הכנסת בוחרת הממשלה, הכנסת מחוקקת, הממשלה, הרשות מבצעת, תופסת וכו'. ובעצם זה הקונסטרוקציה שדרכה אנחנו יכולים להבין מדוע, גם הרב שפירא, מדוע למרות הדרך הפשוטה והקלה להגיד שאין מדינה פסולית במשפט העברי, מדוע בכל זאת אפשר לקבל אותו בסיטואציה של אינטרס ציבורי כזה או אחר, בגלל הקונסטרוקציה ההלכתית הזאת שראינו, הרחבה של הוראת שעה של סנהדרין, אחרי זה דין מלך ויישום של דין המלך לגבי המנגנונים שקיימים כבר היום. בואו נראה לסיום, אחרי שראינו בהיבט הרעיוני את הדבר הזה, בואו נראה איך בפועל גם יישמו את זה. איך יישמו את זה בפועל בקהילות ישראל שלא לפי הדין. אז במקור מספר 25 שוט הרשב"א נשאל ככה, הרבה נשאל שאלה כזאת: הסכימו דעת הקהל למנות אותנו ברורים, כלומר ברורים זה הדיינים, השופטים באותה קהילה, הם שולחים שאלה לרשב"א, הם אומרים לו קיבלנו הסמכה מהקהל שאנחנו נהיה ברורים לבאר עבירות ונשבענו לעשות כן, וכתוב בתיקוני ההסמכה, בהסמכה שלנו מה כתוב? שיהיה רשות בידינו משלטון המדינה לייסר ולאנוש בגוף וממון לפי ראות עינינו. יש הסמכה רחבה, קיבלנו הסמכה להכניס לכלא, לתת עונשים לפי ראות עינינו. הודיענו, עכשיו הם שואלים את הרשב"א, אנחנו קיבלנו מהקהל סמכות כללית. אם יעידו עדים קרובים על ראובן שעבר על שבועתו, והעדים ראויים לסמוך עליהם, כלומר העדים למרות שהם נאמנים של עצמם, אבל הם קרובים לראובן, שלפי דין תורה מה קורה עם עד קרוב? פסול. או אם יעידו אישה וקטן, שלפי דין תורה גם פסולים, מסיחים לפי תומם. האם יש לנו לעשרת ראובן או לא? וכן אם העדים קרובים לראובן, ורואים לנו המטלאות שאלו העדים אומרים אמת, האם יש לנו רשות לעשות על פיהם אף פי שאין שם עדות ברובה? זאת אומרת, אנחנו התרשמנו שהעדים כשרים. אנחנו התרשמנו שהעדים אמינים. אבל מה לעשות? הם פסולים, אפשר לקטן וכו', מה אני אעשה בכזה דבר? אומר הרשב"א, דברים אלו נראים פשוטים בעיניי, שאתם רשאים לעשות כפי מה שנראה בעיניכם, שלא נאמרו אותם הדברים שאמרתם, איזה דברים שאמרתם, שקטן ופסול ואישה וקרובים, לא נאמרו אותם הדברים, אלא בבית דין שדנים על פי דין תורה, כסנהדרין וכיוצא בהם. אבל מי שעומד על תיקוני המדינה, מי שמקבל את הכוח שלו לדון מכוח תיקוני המדינה, מכוח הסמכת המדינה, אינו דן על הדינים הכתובים בתורה ממש, אלא לפי מה שהוא צריך לעשות כפי השעה ברישיון הממשלה. הוא לא דן בהקשר הזה מכוח אותו דין תורה, הוא דן מכוח מה שהוא קיבל, הסמכת הקהל, מכוח רישיון הממשלה. ולכן בעצם
אומר הרשב"א, אתם כן יכולים לעשות את הדבר הזה, וכו', זה בדברי הרשב"א. נראה בצורה יותר חדה אפילו עוד, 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 עוד תשובה כזאת של הרמב״ם, של הרשב"א במקור 26, הוא אומר את הדברים בצורה חריפה אפילו יותר. עמדתי על כל טענות הקונטרס וכו', רואה אני שאם העדים נאמנים אצל הבירורים, כלומר אם אתם מאמינים להם, רשאים הם לקנוס קנס ממון לכל לפי מה שיראו עיניהם, וזה מקיים העולם. עכשיו תראו את המשפט שהוא אומר במקור 26, הקטע המודגש, שאם אתם מעמידים הכל על הדינים הקצובים בתורה, ושלא לאנוש אלא כמו שאנשי התורה בחבלו, כלומר אם תעשו רק לפי מה שכתוב בתורה, נמצא העולם חרב. תראו את הביטוי הקשה הזה, נמצא העולם חרב. שהיינו צריכים עדים והתראה, וכמו שאמרו חז"ל, לא חרבה ירושלים, אלא שהעמידו דבריהם על דין תורה. וכל שכן בחוץ על הארץ וכולי, הם ראו צורך השעה לאנוש ולקנוס ממון או גוף לתיקון המדינה לצורך השעה, כדין עשו. זאת אומרת, הוא בא בעצם בא ואומר, אם אתם תעשו כמו שאתם חשבתם אולי לעשות, אבל לפי דין תורה, אתם נמצא העולם חרב. נמצא העולם חרב, ואם אתה רוצה עוד נימוק, זה לא הבאתי את זה פה, אבל לדעתי הרב פיינשטיין אומר את זה, אני חושב, אני לא זוכר בדיוק, הוא בעצם, הוא לוקח את זה דרך המנגנון של פיקוח נפש, כמו שפיקוח נפש דוחה כל איסור שבתורה, כמו שפיקוח הנפש דוחק חוץ מעבודה זרה גלוי ראש פחות דמים, אז בעצם אם המטרה שלי בלעבור על מה שהתורה אמרה, מה שהתורה אמרה, רק עד כשר, לא עבריין, לא, לא אישה, לא קטן, לא קרוב וכו', אם אני מגיע למצב שבגלל זה אני עלול לקפח נפש, אני עלול לראות שהעבריינים פה זה, אז בעצם אתה כאילו כבר, אתה נכנס להיתר שזה דרך זה, שזה בעצם פיקוח הנפש. אבל למה זה? אז זה דין תורה? זה, אבל לכן... הפוך כבר אומר את זה, שזה לא... לא, לפי האמירה הזו זה לכאורה מהתורה עצמה. זה פיקוח הנפש. התפתחות של התורה. נכון. אבל הם אומרים את זה, הרשב"א אומר את זה, הוא יותר רואים... והריבה שבסוף... והריבה שבכלל אומר, הריבה שבסוף... הנה, מקור 27, גם אתה שבזמננו מה שדנים בדיני נפשות ולפי צורך השעה, שבטלו דיני הנפשות, אלא שפלים מכים ועונשים, שלא מן הדין, לפי צורך השעה, ואף שלא בעדות גמורה וכו'. ויש אולי עוד ריבה שלא לא הבאתי כאן, שאולי אתה מכוון לזה שיותר חד. אבל איך שאני רואה את הדברים, גם ריבש וגם הרב הם בעצם באים על גבי ההיבט הרעיוני שהר"ן אמר. מה שהר"ן אמר, את ההיבט הרעיוני הזה שיש לי דין תורה, במקביל התורה אמרה דין אחר. כלומר, התורה, יש לה את הדין שלה, של זה כשיש כהן, כשיש בית מקדש וכו', סנהדרין, והתורה עצמה אומרת סיטואציה אחרת, כאשר אתה, יש דין מלך, זה נועד בעצם, כמו שאומר הר"ן, שלא יהיה את ההפסד המדיני, כדי שיהיה אפשר סידור מדיני. לא יפסד בסידור המדיני. עכשיו, הם הלכו בעצם יישמו את זה, ואז ראינו גם במהירים וכו', שזה בעצם בהרחבה על דין המלך במנגנון הזה. אז בעצם מה שראינו כאן, אגב, לא נכנסתי לזה, אבל גם במשפט הישראלי, מכירים, יש לי ככה בפרשנים. זה מאזן נוחות. בסדר, נכון, זה מאזן נוחות בהקשר של האינטרס ציבורי, אבל מה שרציתי כרגע להגיד זה, מה שיש בדיני ראיות, המעבר, מה שנקרא, מקבילות למשקל. כי פעם היה עדים שפשוט לא נכנסים, לא באים בשערים, לא קבילים בכלל. העדים, אני בכלל לא שומע אותם. והיום המגמה היא פחות להיפרד יותר מהקבילות, וכבר הכל ייכנס אליי. ואגב, אפשר לחקור את זה, אבל לדעתי חלק מזה נבע כתוצאה מכך שבעצם ראו שהתוצאה בסוף מגיעה לתוצאה לא צודקת. כי אם אתה מראש סוגר עדים מסוימים, אתה בסוף, אתה מרגיש שכאילו שהאמת חסרה, ורוצים כמה שיותר לצמצם את הפער שיש בין הפער שמובנה, זה גם עוד הרצאה אחרת, בין האמת המשפטית לאמת העובדתית. אבל, ולכן, בתי המשפט הלכו וצמצמו את הנושא של קבילות, היום כמעט אין דבר כזה עד שהוא בהגדרה לא קביל, אבל יש הרבה עדים, אני שומע אותך, אני אפחית במשקל, אני אתן... משקל מוצא. משקל מוצא. אז בעצם מה שראינו כאן, שעד מדינה, שלמרות שלכאורה לפי המשפט העברי, בבסיס, כמו שראינו בהתחלה, האמירה הפשוטה והקלה היא להגיד, קבילות, כלומר בכלל לא קביל, הוא בכלל מחוץ לתחום. הוא בכלל מחוץ לתחום, וראינו למה, בין אם זה מכוח עבריין, עדות עבריין, סיבה אחת, בין סיבה שנייה מכוח שהוא נוגע בעדות, עוד פעם רמה מחוץ, ובין אם סיבה שלישית מכוח שהוא מקבל שכר, כל אחת מהסיבות האלו מספיקה לכאורה לפסול אותו. וזה הפתרון הקל. אבל כמו שמציאות מתפתחת, וכמו שלראשונה בדור שלנו, כמו שהדיבור הזה לגבי רב שפירא בהקשר הזה, בתחום עם דברו גם אותו, ואינטרס ציבורי וכולי, מאזן חוץ מה שאמרת, אז בעצם הבינו שיש צורך, וראינו את הביסוס ההלכתי לכך, הביסוס התורני לכך, הוא דרך כל המנגנון של דין המלך, של דין הנפרדים וזה. ובעצם, בסופו של דבר, אז מה שהיה נראה לנו בהתחלה כמשהו מאוד שונה, בתחילת השיעור, בתחילת הקורות, זה היה נראה שיש לי פה המשפט העברי כאן, והמשפט הישראלי פה.
בסופו של דבר, בעיניי לפחות, הפער מצטמצם. כלומר, הפער הוא לא כזה דרמטי. כי גם לפי המשפט הישראלי, אין מדינה, זה לא יאללה בור, אסור שזה יהיה ככה. שחיים קלים, בוא נבור אותך, נשחרר אותך זה. כי בעולם אידיאלי, כמו שאמרתי, בעולם אידיאלי אנחנו לא רוצים שיהיה מדינה. אנחנו רוצים שכולם יבואו לנו שם. אתם יודעים, אם כבר אני מתפרע והולך לעולם אידיאלי, אז אנחנו בכלל לא רוצים שלא יהיו יהודים ולא יהיו עבריינים. אנחנו לא רוצים שיהיו עבירות. אנחנו לא רוצים שיהיו עבירות, אבל יש עבירות. אין מדינה, הוא בכלל... הוא כן בעלון שום, הוא לא מקבל, הוא רואה אולי משהו נפחד. תלוי, יש לי מדינה, יש לי מדינה, יש לי מדינה, זה הכל. יש עדי מדינה, יש עדי מדינה שאתה אומר להם, אני לא אשים אתכם ברצח, הרגעה, לא באונס, בלי אסורה בהסכמה. ואני מוריד סעיף האישום. יש עדי מדינה שאתה כאילו אומר, אני יוריד לכם, אני אתן לעונש מופחת. ויש עדי מדינה שגם סוגר את התיק לגמרי. יש עדי מדינה שבסופו של שום, זה הכל עניין של העוצמה, מה טיב החשדות. נכון, ברור, זה הכל... מתמטיקה זה לא. משפטים כידוע לכם, זה לא מתמטיקה ולא פיזיקה גרעינית, זה איזונים, זה יכול גם יכולות להיות גישות שונות, דעות שונות, ולכן יכול להישאר. אבל בסוף, מה שהתחלתי לומר, כדי לצמצם, מה שהיה נראה בתחילת השיעור, כאילו שהמשפט העברי כאן, המשפט הישראלי שם, לא. הפער לא כזה גדול, כי גם המשפט הישראלי לא מתים על ידי מדינה, כמו שראינו הרע במיעוטו, שאין צור, ראינו בהנחיית היועץ, עם חלופות אחרות וכו' וכו'. וגם המשפט העברי, שבהתחלה חשבנו שזה כאילו אי אפשר לגמרי, לא, זה לא שאי אפשר לגמרי, לפחות לפי מהדברים שראינו, יש את המנגנון ההליכתי הזה של דיני המלך, והמנגנון הזה שדרכו אפשר להיכנס בדבר הזה, ולכן אני מסיים במה שפתחתי במובן הזה של הקירה, שזה לא כזה מפרד, יש סוגיות שבהן אפשר באמת, אין מה לעשות, זאת אומרת, המשפט העברי, המשפט הישראלי, הם רחוקים מזה. אבל יש סוגיות שאם רוצים, אפשר בהחלט למצוא את הצד הדומה. זה כבר שאתה מתנשא, וצריך שמובן שופטים יותר הכירו, לא כל השופטים מכירים ויודעים, אבל ודאי שלפחות ברמת ההשראה, ברמת האתוס של מדינת ישראל, כמדינה יהודית דמוקרטית, חשוב, גם בסוגיות כאלה וגם בסוגיות אחרות, שהמשפט העברי והעקרונות שלו, שהוא חלק מהתרבות שלנו, חלק מזה, יהיה בבסיס הידע של שופטים, שלא נבל על חוק יסודות המשפט עם התיקון שנעשה על זה. והדברים האלו בעיניים חשובים, ופורום כזה שעוסק בדבר הזה מדי חודש בחודשו, משהו כזה, הוא בהחלט דוגמה קלאסית לנסיון למצוא את הקרבה בין הדברים, לא למצוא את הניתוק. כמו שאמרתי, כי הכי קל למצוא ניתוק, כמו שאמרתי בהתחלה על היהודית דמוקרטית, הכי קל למצוא את הניתוקים, החוכמה היא לדעת למצוא את החיבורים ואת האיזונים. שיהיה לכם שבת שלום, תודה רבה.